המדד אחד על אחד, רעיון עומק כלכלי כאן אצלנו בערוץ כנסת, אנחנו אומרים שלום לחבר הכנסת מוסי רז ממרץ, שלום אדוני. שלום שלום. זה יצליח? זה יקרה? תהיה ממשלה? <laughs> תשמע, אתה יודע למי ניתנה הנבואה, אבל אני חושב שיש סיכוי טוב שכן. זה מתכנס לכיוון הזה, נפתלי בנט חצה את הרוביקון, כך זה נשמע. רוב הציבור הצביע נגד נתניהו, זה די ברור. יש עוד, לא יודע, שבוע, שבועיים עד ההצבעה. אני מקווה שהאיומים, ההסתה, לא יעשו את שלהם. אם מדובר ברוביקון, גם מרצ חצתה אותו. כי אנחנו זוכרים ימים שהיו בוויכוחים במרצ אם תסכימו לשבת עם ליברמן. היום ליברמן כבר במקום אחר, ואתם אמורים לשבת בממשלה בראשותו של נפתלי בנט, וזו כבר גמישות. ו... פרגמטיזם של מרץ, שלא התרגלנו לזה. טוב, תראה, תראה, קודם כל פרגמטיזם זה דבר טוב. אנחנו ניצבים בעצם בפני שתיים וחצי אופציות. אופציה אחת זה בחירות חמישיות, וחזרה בדיוק למקום שאנחנו נמצאים, אולי קצת יותר גרוע, קצת... זה לא... אין טעם באופציה הזו, היא רעה לאזרחי ישראל. יש חצי אופציה שזה ממשלת ימין קיצוני, נתניהו, סמוטריץ', בן גביר, אני אומר חצי אופציה כי זה גם למעשה לא קיים. סמוטריץ' פסל את זה בגלל שהוא פסל את טראמפ. והאופציה השלישית היא ללכת לממשלה כזו, שאתה צודק שהיא גמישות, uh, צריך גמישות רבה מבחינת מרץ כדי להסכים לדבר כזה, אבל יש כאן כמה, uh, כמה uh, בנפיטים משמעותיים. אחד, זה כן, שנתניהו הולך, אבל זה ממש לא דבר היחיד. השני, הוא שזו ממשלה עם שותפות uh, ערבית, עם מפלגה ערבית אחת לפחות, עם שר ערבי מטעם מרץ, זה לא היה אף פעם. Uh, הנושא השלישי, שיש לנו יכולת להשפיע על נושאים קריטיים, כמו לדעתי הנושא השני הכי חשוב היום בארץ, זה הנושא הסביבתי, ואולי הכי חשוב בעולם. הנושא הסביבתי, שגם אנחנו מקבלים את המשרד להגנת הסביבה, גם חוק אקלים משופר ו... ומשודרג, אני חושב שיש כאן כמה רווחים, כמה הישגים משמעותיים מבחינת מרץ, כמו שיש הישגים גם לימינה ולתקווה חדשה, זה ברור, אף אחד לא יבוא לממשלה הזו בלי שהוא משיג הישגים. אני שואל את השאלה הבאה לא בקנטרנות, אלא בשיא הרצינות. זוכרים במרץ איך זה להיות שרים? כי להיות באופוזיציה זה state of mind מסוים, ואתם עושים את זה כבר 20 שנה. להיות שרים, זה... זו מיומנות אחרת לגמרי. למעשה, מבין כל ששת חברי הכנסת של מרצ, אני היחיד שיצא לו להיות חבר כנסת כשהיו למרצ שרים, וגם זה למספר שבועות או מספר חודשים. לא בדיוק זוכרים, יש בזה יתרונות רבים, יש גם כמה חסרונות, אבל גם כש... התמנה יוסי שריד לשר פעם ראשונה, הוא לא ידע מה זה איך להיות שר. וגם שהתמנה ניצן הורוביץ לשר, הוא לא ידע מה זה <אח> להיות <לתמנה>, נכון, <אח> אבל אנחנו, <אח> אתה יודע, אני לוקח כמעט 30 שנים אחורה, ואנחנו נזכרים בימים של שולה אלוני בממשלת רבין, ואז נדמה שהיא התקשתה מאוד לעשות את המעבר הזה מחברת כנסת אופוזיציונית לוחמנית לתפקיד של מיניסטר שכל כולו תעדוף, ניהול, כיבוי שריפות, ולא בהכרח הדלקת שריפות. יכול להיות, אגב, יכול להיות שגם טוב שהיא התקשתה, זה חלק מה-DNA שלנו, אבל uh, היו שרים אחרים למרץ שלא של, נראה לי שהתקשו, לא אמנון רובינשטיין, לא יאיר צבן, לא יוסי שריד, לא התקשו, אני חושב שהם מילאו את תפקידם בצורה מיניסטריאלית, אחראית, למרות שהם באמת משנים של אופוזיציה מאוד לעומתית לממשלה. אז אני לא חושב שזה העניין. גם זאת תראה זאת, תהיה ממשלה שיהיו בעימותים, אנחנו מבינים את זה, ומודעים לזה, וגם מתכוננים לזה. אנחנו נצטרך להתפשר, אבל גם הצדדים האחרים גם יצטרכו להתפשר. לא, לא על כל דבר נוכל להתפשר. הממשלה הזו, אם תצליח בסוף לקום, תתמודד עם משבר כלכלי לא מבוטל. מי שיצטרך לעמוד בחזית הוא שר האוצר המיועד, אביגדור ליברמן. והוא כבר אה, משתמש בטרימינולוגיות של יגאל הורוביץ המנוח ואומר לכל אלה שכבר חולמים פה על כל מיני דברים, אה, אין לי כסף, הנה דברים שאמר רק אתמול. בסופו של דבר המפתח זה ה באמת צמיחה, תעסוקה והחוסן הלאומי. אין כסף להוציא. אומרים לה, אז תעלה גירעון, אני כבר שומע כל מיני חוכמולוגים. <מח sealing> <טש> <ק principe> מה הבעיה תעלה את הגירעון? אם אתה מעלה גירעון, זה אפשרי רק במקרה אחד. כשאתה משקיע כסף, אתה משקיע בתשתיות, אתה משקיע אותם בתעסוקה, בחוסן הלאומי. כשאביגדור ליברמן לועג לכל מיני חוכמולוגים על הגדלת הגירעון, הוא מכוון את זה בעיקר לניצן הורוביץ. אני לא חושב שהוא מכוון בעיקר אליו, אבל הוא מכוון גם אליו. אגב, אחד הדברים שלא נאמרים מספיק... כל הזמן שואלים, איך אתה תשב עם uh, יושב ראש uh, מועצת יש"ע לשעבר? Uh, בנושא הכלכלי הפערים בתוך הממשלה הזו גדולים יותר מאשר, מאשר בתחום המדיני. רק מה? הנושא הכלכלי הוא לא אישו בישראל, ולא היה אף פעם מישהו, אין בארץ הזו אנשים שמצביעים לפי הנושא הכלכלי. ועובדה שזה בכלל לא עלה, מה שאמרתי עכשיו שזו עובדה, אף פרשן לא מעלה את זה, כי ברור שזה לא העניין הנושא הכלכלי. אז לאביגדור ליברמן תהיה מדיניות, וגם לממשלה תהיה מדיניות, גם את זה צריך להדגיש. הוא לא יוכל לעשות כל דבר שהוא רוצה, אבל אני מניח שיהיו עימותים, כי באמת אביגדור ליברמן הוא בקצה הימין מבחינה כלכלית, ואנחנו לא, אנחנו בשמאל. כשאתה מדבר על פשרות שתצטרכו לעשות, אלו חלק מהפשרות. עכשיו, הפשרה הזאת היא לא רק פשרה בעימות, נקרא לזה, אידיאולוגי, של מי שמגיע כמו אביגדור ליברמן מכיוון של שמרנות פיסקלית וממשלה קטנה לעומת מפלגת העבודה ומרץ שמאמינים בדבר ההפוך. פה יש משבר כלכלי עצום, פה יש חוב ממשלתי שנוגע במיליארד שקלים. טוב, דווקא בתקופה של משבר כלכלי, יש יותר קונצנזוס על שמאל ועל ימין שצריך להגדיל תקציב. עכשיו, זה גם מה שישראל עשתה בשנת הקורונה, כן, על 2020. כן, אבל להגדיל תקציב כדי לגרום לאיזשהו פלואו בתוך המערכת הכלכלית, לא בהכרח חוק חינוך חינם מגיל אפס. אני שמעתי את ליברמן, והוא דיבר על השקעות. חוק, חוק חינוך, חינוך חינם מגיל אפס זה השקעה. אני חושב שברור לכל אחד. אתה יכול, אולי השקעה... אתה יגיד תומך? השקע, אה, מוסי רז? ודאי. ודאי. אולי מישהו יגיד השקעה לא כלכלית, אבל ודאי שזו השקעה. אני חושב שאין חולק על כך ש... תעזור לי לימוד... עם ההגדרה להשקעה לא כלכלית. תראה, קודם כל, למה זו השקעה? זו השקעה משום שאתה, אם אתה דואג שיהיה חינוך חינם מגיל אפס, אתה אתה דואג שכולם ילמדו מגיל אפס. הרי יש בעיה שיש כאלה ש... שלא לומדים. ואם אתה דואג שכולם ילמדו מגיל אפס, אתה תקבל פה אה, אה, מערכת משכילה יותר, אנשים שיותר מתאימים לשוק העבודה. עוד 18 שנה, נכון, אז זה השקעה. לא כלכלית, אז אתה צריך לחשב כמה אתה משקיע וכמה אתה מקבל. אני לא אומר, ש... לדעתי, לדעתי זו כן השקעה כלכלית. לדעתי זה גם יעזור בצמצום הפערים הכלכליים, בהוצאה אה, לשוק העבודה. זאת אומרת, זה לא רק עוד 18 שנה או עוד 21 שנה, הילד הזה יוכל לעבוד, אלא יכול להיות שבגלל זה אימא שלו מחר תוכל לעבוד. אבל איך אתה, מצביע, איך אתה מסביר למצביע מרץ, אה, עם מספר ילדים אה, מסוים, שעכשיו אתה לוקח את כספי המיסים שלו, ואתה בעצם מתגמל את מי שנקרא לזה השיקול הכלכלי לא עמד לנגד עיניהם בכל הקשור להבאה של אולי הרבה מדי ילדים לעולם. ואתה יודע, כדי שלא נהפוך את זה לאיזה דיון תיאורטי, מגזר ערבי ומגזר חרדי. קודם כל, אגב, צריך להגיד המגזר הערבי, שמספר הילדים ירד, והוא זה היום למספר היהודי, נשארת עם המגזר החרדי. תראה, אסור שהעמדה הכלכלית שלנו תיגזר מזה שהם חרדים. אני חושב, אגב, בדיוק הפוך, דווקא אולי אם יהיה להם סידור, יותר מהם יצאו לעבוד, בעיקר אנשים. אבל אני עוזב את השאלה הזו, ואני אומר, אתה יודע מה, אם זה כך, אז איך אני משכנע את מצביע המרץ שיהיו לימודים חינם בכלל, מכיתה א' ועד י"ב? הרי לחרדים יש יותר ילדים שישלמו על ה... אז... אז שלא יהיה חינוך, שתהיה, שלא תהיה מערכת חינוך, לפי ההיגיון הזה, שאני לא מקבל אותו. ו... אבל אתה מוציא... יש מצביעי מרצ שאומרים כמוך, כן. ברור שההצעה של ניצן הורוביץ, יש גם מצביעי מרצ שלא תומכים בה, כמו כל הצעה הזאת. אתה מוציא לחלוטין את השיקול הכלכלי בכל הקשור לפריון והולדה בישראל. לא, אני לא מוציא את השיקול הכלכלי, משום שילד אה, צריך להאכיל, ילד צריך להלביש. בשביל זה יש קצבאות. של 100 ו... תזכיר לי, 199 שקלים, 177... או, מהילד הרביעי זה כבר לא מעט כסף. אני לא זוכר כרגע, אבל זה בסדר גודל שנופל מ-200 שקל, 100 ומשהו שמתקרב ל-200. זה קשה להכיל ולהשקות ולהלביש ילד. ב בבתי שקל. רוצה לגעת בנושא אחר ברשותך, מוסי רז. ו... אה, אתה יודע, פעם מי שהיה מעלה את הנושא הזה, היו באמת מסתכלים עליו כמו על אה, כופר בליבת אה, ביטחון ישראל. והיום הדיון על צבא מקצועי הוא דיון שכבר, אה, הוא הרבה יותר מפותח, הוא בכל מיני קבוצות, אה, ואתה חלק במידה מסוימת מהדיון הזה. בהחלט, תראה, אה, צבא העם איננו קיים יותר. אנשים יכולים להיות בעד צבא העם או נגד צבא העם, אין צבא העם בישראל. 50% אחוז מהציבור לא מתגייס. זאת נקודה, מפה אנחנו צריכים להתחיל, ואחוז הלא מתגייסים עולה משנה לשנה גם בגלל הדבר שתיארת על החרדים, אבל זה לא רק חרדים. רוב אלה שאינם מתגייסים אינם חרדים. זאת אומרת, זה לא מדובר פה רק בחרדים. וגם נשאלת השאלה, למה אתה צריך צבא העם? שהיו פה 600 אלף יהודים ונלחמו בשבעה הצבאות, אוקיי, אני מבין למה גייסו אותם. גם, גם אז לא גייסו אותם לשירות ארוך כמו היום. אבל היום... ונזכיר שגם אז היו כאלה שלא הלכו לשם. גם אז היו כאלה שלא הלכו. אבל היום שיש לך פה תש... יותר מתשעה מיליון אזרחים, ואין לך מלחמה, למעשה עם אף מדינה, אתה לא צריך אותו דבר. לעומת זאת, הצבא... שאולי פעם היה בלקחת מקל וללכת קרבות קפ"פ ואחרי זה לראות עם רובה צ'כי או עוזי או גליל, את, אתה, כדי להשאחר במלחמה העתידית, לא, אתה לא יכול רק להתאמן ארבעה שבועות או שישה חודשים. אתה צריך במשך שנים, הצבא הוא הרבה יותר טכנולוגי. לכן זה לא כלכלי לגייס חייל לשנה ולשחרר אותו אחרי שנה או שנתיים. כשה, כשהצבא רוצה חיילים איכותיים, הוא צריך לגייס אותם להרבה יותר זמן. והצבא מבין את זה מזמן. הצבא עובר בהדרגה למתכונת של צבא מקצועי. אז למה אנחנו עדיין... תנסה ללכת ל-8200, אתה לא יכול להתגייש לשנתיים. זה נגמר, הדברים אז האלה. אז למה אנחנו עדיין מנהלים, אולי דיוני סרק? על גיוס חובה של חרדים, ועל שוויון בנטל, ואפילו על גיוס מסיבי של בנות, בזמן שכל מי שהיה בסדיר בשנים האחרונות, ודאי במילואים, רואה בדיוק את ההתנהלות הכלכלית והתעסוקתית. אני הייתי מבדיל בין שני הדברים. ותעסוקתית. נכון. עשיתי פה גזירה בש... שווה, ויש פה שתי סוגיות. משום שנשים הן שוות לגמרי לגברים, והוכיחו את זה בצבא. שכל תפקיד, או כמעט כל תפקיד, הן יכולות לעשות לא פחות טוב, לפעמים יותר טוב, וזה טוב שהן נכנסות לצבא, אני חושב שזה בהחלט חיובי. אבל גיוס בחורי הישיבות זה הרי שטות מוחלטת. אתה רואה לפעמים מה קורה בירושלים, שמגייסים עריק אחד, כל ירושלים מושבתת, והמשטרה צריכה לגייס את כל הבואשיות והמכת"זיות שלה כדי לפנות את ההפגנות, ולא מצליחה. ואתה יודע שבהסכם הקואליציוני הנרק... הנרקם, יש התחייבות. ליישם את מתווה ליברמן. הם הולכים... אני מאחל להם הצלחה בזה. זה דיבורים. אי אפשר לגייס את החרדים. גם אם יתחייבו, וגם אם הממשלה תחליט, והכנסת תחליט, והמשטרה תשלח את כל בואשיותיה ומכתזיותיה וכולי, זה גם לא טוב שהם יתגייסו, כי זה יפגע בנשים בצבא, כי אין מה לעשות בהם. וגם לא צריך להכריח אנשים ללכת לצבא, זה לא יועיל לכלום. צריך לתת להם את כל הסיוע למי שרוצה. להשתלב בשוק העבודה. זה מה שצריך לפעמים. אז איך מורידים מהעץ הזה? כי עץ השוויון בנטל הוא עץ שטיפסו עליו מאוד מאוד גבוה. ומה לא תלו על הדבר הזה? וכבר, אתה יודע, יש מי שיגיד שהממשלה שלא קמה באפריל 19, אז לא קמה על העניין הזה. איך יורדים מהעץ הזה? אני אגיד לך, השוויון בנטל, שזה מושג חדש יחסית מהשנים האחרונות, כי הרי מה זה שוויון בנטל? יש שוויון בין מי שמסיירת... ב... משרת בסיירת מטכ"ל שלוש שנים למי שמשרת בגלי צה"ל שלוש שנים? איזה משטויות השוויון בנטל הזה. יש שוויון אחד בנטל, ביטול גיוס החובה. אין שוויון אחר בנטל, אין דרך אחרת להגיע לשוויון בנטל. יש דרך לגייס את החרדים, אין דרך לגייס את החרדים. אז אם אתה בא ואומר, אני אגייס את כולם, אתה גם לא תגייס את כולם, אתה עושה שקר בנפשך, ואני חושב לעיתים שהסיבה העיקרית, שבגללה רוצים לגייס את החרדים, וכדי לשמר את המלחמה הזו בין החרדים לחילונים, שאני אוכל להגיד שאני שונא את החרדים ותצביעו בעדי, והוא יוכל להגיד שהוא נאבק למערכם ותצביעו בעדו, אצלם זה יותר מגובש שהחרדים יצביעו, יצביעו בעד חרדים. מוסי רז, אתה יודע, מבחינת נרטיב פוליטי של 20 השנים האחרונות, אם אתה מבטל את סוגיית גיוס החרדים והשוויון בנטל, אתה אולי לקחת 60-70 אחוז מיאיר לפיד ומאביגדור ליברמן. אני לא חושב, אני חושב ש... אני חושב שהציבור כל כך התפכח. גם אני, שהייתי צעיר, חשבתי שצריך לגייס את החרדים. הם לא צעירים. אני מאמין שרוב מצביעי יש עתיד יודעים שהחרדים לא ילכו לצבא. אני לא בטוח לגבי מצביעי ליברמן. החרדים לא ילכו לצבא. <laughs> הבן אדם שלא מבין את זה, לא מבין שלמדינת ישראל קוראים ישראל והשמיים מעל כחולים ביום, ביום קיץ. הם לא ילכו לצבא. עכשיו אתה יכול להמשיך את הדיון שלך מכאן לכל מקום שתרצה. אמרת מוקדם יותר, גם בצבא כבר מבינים את זה. אבל נדמה שדווקא בצבא, גם יש אופוזיציה מאוד גדולה למהלך של צבא מקצועי, מפני שאז אתה מכניס בעצם את צה"ל בפעם הראשונה לסד כלכלי. ולסד של שיקולים שנהנו מאוד במטכ"ל, לא לקחת אותם אף פעם בחשבון. גם היום הצבא בסד כלכלי, רק שיש לו כוח אדם חינם. הדבר היחיד שישתנה זה העניין הזה של כוח, של כוח האדם, שהוא כבר לא יהיה חינם, והוא יצטרך לעשות את התחשיב של הדבר הזה, לכן הוא יהיה צבא יותר מקצועי ויותר חכם. גם אם הוא יעלה קצת יותר או קצת פחות, הוא יהיה יותר מקצועי. הוא יותר גם יהיה צבא יותר טוב. בלי שום ספק. אם אתה תגיד שכדי להתגייס ליחידת מודיעין מצוינת, שאתה גם משתחרר ממנה לעשירון העליון במדינת ישראל, אתה צריך לשרת עוד שנה או עוד שנתיים, אז אתה תקבל חיילים יותר טובים. גם אם הגיעו אליך עם אותם תנאים, אפילו אם הגיעו עם תנאים טיפה פחות טובים, בשביל שיהיה לך יותר זמן לאמן אותם. שאלה היא אם אותו דבר אתה יכול זה... להגיד גם למסייעת בגדוד של גבעתי. כן. כי שם שני... אין תועלות באזרחי לעובדה שאתה יודע, אתה יודע, אתה מיומן בעמדת הרטק. אם אתה תדע שאחרי שעשית שנתיים וחצי או שלוש שנים שירות בגבעתי, אתה יכול להישאר בפלוגת קבע כזו, שתעשה קו, נאמר, ותקבל שכר... מינימום או שכר ממוצע, זה יהיה אטרקטיבי מאוד לחיילים רבים בגבעתי ובגולני ובמקומות אחרים, שכך הם יכולים להתחיל את חייהם בסוג של שירות קבע כזה של שנה, שנתיים, שכמעט אלה הם הוצאות והם יכולים אחרי זה להשתחרר, שיש להם איזשהו בסיס uh, כלכלי. אני די בטוח שיהיו מי שרוצים את זה. הרי כבר היום... למעשה צה"ל העלים את שירות המילואים. אין כבר שירות מילואים. זה, יש, כמובן, יש, אבל זה משהו שאפשר להגיד שהוא לא קיים לעומת מה שהיה בעבר. זה כמו שיש טלפונים ציבוריים, כן? יש, עוד אולי תמצא איפשהו, אבל למעשה אין יותר שירות מילואים, כן? אני לא רוצה לפגוע, יש כאלה שהולכים גם לפעמים ל-70 יום, אבל זה בטל ב-600, לא בטל ב-60. ועד לפני 30 שנה צה"ל התבסס על שירות מילואים. עבר יותר למודלים כאלה, יש לו הרי יותר מדי חיילים, וגם הצבא יודע שיש לו יותר מדי חיילים, והוא מסתדר בלי. מתי זה קרה שהשמאל הציוני, שהיום בסופו של דבר הוא מפלגת העבודה ומרץ, מתי הוא נצבע בכזה אדום מרקסיסטי? זו שלי יחימוביץ', בתור יושבת ראש מפלגת העבודה, שלוקחת את זה הרבה יותר לכיוונים של... חדש, מפני שאנחנו התרגלנו, התרגלנו למה שכינו סוציאל-דמוקרטיות, אבל לא משהו מעבר לזה. תראה, קל יותר להצביע על מרץ. מרץ קמה ב-92' כאיגוד של שלוש מפלגות, שינוי מפ"ם ורץ. שינוי הייתה הימין הכי רדיקלי בכנסת, ומפ"ם הייתה השמאל הכי רדיקלי בכנסת. ואם אתה יכול להיות ברשימה אחת, שמלהיבה אנשים ומקבלת 12 מנדטים, זה אומר ש-it's no de-ekonomy. לא מצביעים על הכלכלה במדינת ישראל. תהיה אתה בעמדתך, והוא בעמדתו, ותתחלקו אפילו בהצבעה, זה לא שיקול הצבעה. ואם זה לא היה שיקול ב-92', זה בוודאי ובוודאי לא שיקול היום. Uh, מרצ איבדה את שינוי בשנת אלפיים, uh, uh, למעשה עוד ב-99', ובשנת 2003 הגדירה את עצמה כסוציאל דמוקרטית, וזה היה תהליך הצביעה הזה, זה לא מביא קולות. אני סוציאל דמוקרט, אבל אני מבין שאני איבדתי חלק ממצביעיי uh, בצורה הזו. מפלגת העבודה של רבין הייתה, אולי אפילו הייתי אומר, ניאו-ליברלית. רבין, יכול להיות שאני... הפרידה על ימין ועל שמאל. אני שמור. צריך להיזהר באמירה שלי, כי מצד שני כן הוא הגדיל תקציבי חינוך וכן הגדיל תקציבי בריאות והשקעות. אז אולי האמירה הנאו-ליברלית על מפלגת העבודה של רבין היא טיפונת מוגזמת, אבל היא בוודאי לא הייתה מפלגה סוציאליסטית. אה, איפשהו כמה שנים אחרי זה היא הפכה, אני לא חושב שזו רק שלי יחימוביץ', הפכה ליותר לי מתעסקת עם הנושאים החברתיים. אני מזהה את זה בעיקר בכשלון שיחות השלום. הרי אנשים הצביעו לעבודה ומרץ בשנות ה-90, כי הם רצו והאמינו שיש סיכוי לשלום. וזה לא עניין אותם אם הם רוצים יותר קצבאות, פחות קצבאות, יותר מיסים, פחות מיסים. כמו שאתה אומר, היו כאלה שרצו כך והיו כאלה שרצו אחרת, היו כאלה שרצו ימין כלכלי ושמאל כלכלי, בסדר, אנחנו יכולים להיות מרץ. ברגע שנכשלו שיחות השלום בשנת 2000, אני חושב שגם העבודה וגם מרץ נטו יותר להתמקד בנושאים פנימיים בתוך מדינת ישראל, ואז הם היו צריכים לגבש זהות, וגיבשו את הזהות הזאת, הזאת את שהייתה השאלה. זהות הרוב, אבל לא זהות הכול. אני אחדד את השאלה. כשאתה עושה חוג בית בצפון הישן של תל אביב, כן? מעוזים של מרץ, <ש> לא, לאורך שנים, אתה במידה מסוימת אומר להם להצביע למפלגה שמקדמת יוזמות נגד האינטרסים הכלכליים שלהם. כן, אבל אנשים לא מצביעים על פי האינטרסים הכלכליים שלהם. קודם כל, אני חייב להגיד שכשאני עושה חוגי בית, נדיר בכלל, זה כמעט לא קורה, שמישהו שואל אותי שאלה על נושא חברתי. עד גורית. כדי כך? עד כדי כך. אני חבר בוועדת הכספים של הכנסת כל חיי בכנסת, שהם לא כל כך הרבה. לא שואלים שואלים על שאלות על הנושאים האלה. אז אנשים... על מה שואלים? על משא ומתן מדיני שלא מתקיים כבר 20 שנה? שואלים על הנושא הפלסטיני והמדיני בעיקר, שואלים על הפלסטינים ואזרחי ישראל, שואלים אולי על להט"בים, כל מיני שאלות חישוביות על מי יהיה ראש הממשלה, איך ומה. לא שואלים ולא שאלות. ולא בא לך לפעמים לצעוק ולהגיד להם אולי, אולי איזו שאלה... אה... תראה, איך? מי שואל? כלכלית, אפילו סוציו-אנורית. אני הגעתי לכאן, הייתי בערוץ 13, הגעתי במונית לפה, משם. והנהג אומר לי, תשמע, אני בנושא החברתי מסכים עם מרץ. אז אמרתי לו, אז אם כך, בטח אתה הצבעת למרץ. בציניות, הרי אני יודע מה הוא רוצה להגיד לי. אז הוא <אז> לא, אמר, לא, לא, לא. אז אמרתי לו, אם כך, אתה אומר לי שהנושא החברתי לא חשוב, כי אתה חושב שמרץ הכי טובה לך בנושא החברתי, אבל יש לך כנראה דברים יותר חשובים. אז הוא אמר, כן, כן, בטח, אבל זה טוב שאתם... אמרתי לו, לא, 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 אתה שכנעת אותי שלא טוב שאני עובד בנושא החברתי, משום שאתה אומר לי שזה לא הנושא החשוב. עכשיו, זו השיחה של האנשים. בנושא החברתי אני מסכים עם מרצ. זה דרך אחרת להגיד, הנושא החברתי איננו חשוב. כי הרי אם אתה בנושא החברתי מסכים עם מרצ והנושא החברתי הוא חשוב, אז תצביע מרצ. אז אני אשאל את השאלה האלקטורלית. יכול להיות שיש מחצב אלקטורלי. שהיום אולי קצת חונה אצלכם, וקצת חונה נגיד ב... אצל יאיר לפיד, כי זו גרסה מסוימת של שינוי, ואומר לעצמו, תראו, אנחנו רוצים להיות אה, ליברלים במרץ, ליברלים כלכליים, יש. אולי אפילו ניאו-ליברלים במרץ. והרי אנחנו זוכרים, אנחנו זוכרים את פורז ואת רובינשטיין ואת וירשובסקי, והם היו בדיוק זה. אני בהיותי סוציאל דמוקרט, אשמח אם יהיו כאלה במרץ. ואני, שאני פועל... וחושב שמרצ צריכה אה, להתחבר לסוג של מפלגה יהודית-ערבית יותר גדולה ממרצ, חושב שבמפלגה היהודית-ערבית הזאת, מן הסתם הרוב יהיה עם נטייה כלכלית אה, מרכז-שמאלה, אבל צריכים להיות בה גם אנשים ליברליים. אני לא חושב שאנחנו יכולים במדינת ישראל של שנת 2021 לחתוך יותר מדי. אני גם רוצה שהוא יהיה שמאל, אני גם רוצה שהוא יהיה ציוני, אני גם רוצה שהוא יהיה סוציאליסט, אני גם רוצה שהוא ירצה שלום. נשארתי לבד. נבהל שם קצת ניצן הורוביץ מזה שקם לאותה לא אה, ליברלים במרץ. נלחם לא בהם. לא נבעל, אני לא חושב שהוא נבהל, אני אה, לא חושב שהוא נבהל. זה בסדר שהוא לא מסכים איתם, גם אני לא מסכים עם כל דבר שהם אומרים, אני גם לא, לא מגדיר את עצמי ככזה. אבל אני רוצה, כן, שממשיכי דרכם של פורז ורובינשטיין יהיו במרץ. רוצה לדבר על תקשורת. תראה, אנחנו מדברים הרבה על הדרך שבה התקשורת הישראלית משפיעה על סדר היום. ראינו את המאמצים הגדולים של ראש הממשלה להשפיע על סדר היום התקשורתי, בגין זה הוא אפילו מצא את עצמו בבית המשפט. איך זה יכול להיות שהשמאל הישראלי, השמאל הציוני הישראלי, לא מסוגל למצוא איזה טייקון דומה לשלדון אדלסון המנוח, שיגיד... גם אני רוצה להשפיע פה על סדר היום, גם אני רוצה כמו בזוס בארצות הברית למצוא כלי תקשורת ודרכו להשפיע על סדר יום. שאלה זו גדולה עליי, אני לא, מכיר, אני לא מכיר טייקונים כאלה ואני ודאי לא יכול להביא טייקונים כאלה. יש לא מעט זה כוח הזה. כלכלי. בשמאל. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים גם את זה באנשי עסקים, גם בהייטק הישראלי שמאוד מזדהה עם מפלגת העבודה או עם מרץ, ואז אתה אומר לעצמך, רגע, כבר הוכיחו פה פעם אחרי פעם כמה אה, כסף גדול יכול לשנות שיח תקשורתי, איך זה שהשמאל הישראלי לא מבין את זה? אנחנו מבינים את זה. אנחנו מבינים את זה, אבל אין לנו שלדון אדלסון, ההייטק הישראלי הוא לא שלדון אדלסון, ויכול להיות בכלל שאנשים... אני הייתי אומר, אנשים בשמאל הם אולי יותר כאלה, הרי זה לא שאנשים בימין הקימו תקשורת ימני, זה שלדון אדלסון עשה את זה, וזה נתניהו עשה את זה, וזה גם הנטייה הטבעית, אבל הרעה, של כלי תקשורת בכל מדינה, להזדהות עם הכוחות הלוחמים שלה בעת מלחמה, ולהזדהות... ראינו איזה, תגוב, איזה תגובות היו לכך שהארץ העז לפרסם תמונה של ילדים פלסטינים הרוגים. יכול להיות שזה מפני שהשמאל הציוני התרגל במידה רבה שגם ככה התקשורת, הכתבים, הפרשנים מאוד מזוהים איתו, ולכן הוא לא עסק בכלל בסוגיית בעלי הבית, כן? אבל היום, כשהדבר הזה קצת משתנה, אתה מבין שהשיח התקשורתי פתאום התאזן. אני חושב ש... תראה, קודם כל, אני לא יודע כמה תקשורת באמת משפיעה בסוף על האזרחים וכמה לא, כי אם הטענה היא... תראה כמה נתניהו השקיע בזה מאמץ. אם הטענה היא שהתקשורת שמאל והציבור ימין, אז כנראה היא לא משפיעה, אבל אני חושב שהיא כן משפיעה, ולכן אני אומר, בעצם העניין הוא שהתקשורת היא מזמן לא שמאל. מזמן, מזמן, איננה שמאל. כשאתה רואה... בגלל את... הוא השקיע מאמץ, גם חוקי וגם לא חוקי. אגב, גם הסיפור של ישראל היום הוא... אני, בגלל שאני מאוד בעד חופש דיבור, אני אומר זה חוקי, אבל אני יכול בקלות להראות כמה דברים לא חוקיים יש שם. אז הוא השקיע גם... הרבה מאמץ, גם חוקי וגם לא חוקי, והוא משפיע על סדר היום. אבל אני הבעיה האמיתית שלי עם התקשורת, עם הערוצים, ה... עם הערוצים המובילים, לא עם ערוץ 20, עם עיתונות הכתובה. כולה, לא רק עם ישראל, לא, לא, אין לי בעיה עם הארץ, כן? אני חושב שהם משדרים אה, את כל העימות הלאומי בינינו לבין הפלסטינים כאילו שהם דובר צה"ל. עכשיו, אני מבין את זה. הציבור רוצה לשמוע את דעתו. הציבור רוצה לראות את הנרטיב הישראלי. רק דע לך דבר אחד, שאם אתה צורך תקשורת כזו, כמו שהתקשורת הישראלית היום, אין לך מושג, אין לך מושג על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. כי אתה שומע רק צד אחד מיום אה, לידתך ועד יום מותך, שזה הצד הישראלי. אני לא אומר הימני או השמאלי, הישראלי. והסכסוך הוא לא בין ימי לשמאל, הוא בין הישראלים לפלסטינים. לפניך אה, קדנציה, שאנחנו מקווים שתהיה ארוכה, כי אנחנו באמת לא רוצים בחירות חמישיות. במה תתמקד? תראה, אני... יש לי, והיו לי סדרי עדיפויות, שכל אחד מהם יש כתובת אחרת בשבילו. סדר עדיפויות מרכזי הוא ועדת הכספים. אני תמיד, גם כשלא הייתי חבר, נוכחתי בכל הישיבות, ובוועדת הכספים יש השפעה אדירה. רק לפני שלושה שבועות היה סיפור של 100 מיליארד שקל מחסנית, השקעה ב... של קנות, של כן. גופים ומוסדיים להשקעה. זה נושא מרכזי. נושא שני, שהוא בעיקר בחקיקה, קצת בוועדות, זה הנושא הסביבתי, שאני... הובלתי בעיקר בכנסת החמש עשרה, גם קצת בעשרים. וכמובן, יש את הנושא של סיום הכיבוש ושל המאבק לזכויות אדם בשטחים הכבושים, ושל שותפות יהודית-ערבית בתוך מדינת ישראל, שכאן קשה לעשות הרבה בכנסת, אבל צריך לדבר על זה שוב ושוב ושוב. חבר הכנסת מוסי רז. תודה רבה. עבר ש... מהר, חן ראית? חן. ראית? ראה. כן. <laughs> ככה זה כנראה שנהנים. נהנים. תודה שבאת אלינו למדד, אחד על אחד כאן אחת. בערוץ כנסת. תודה, אדוני. אנחנו uh, מסיימים את המדד, מזכירים לכם, כל התוכניות, כל הרעיונות, הכול ממתין לכם בפיד שלנו ביוטיוב. אתם מחפשים רועי כץ או המדד בגוגל, עוד כלכלה, עוד פוליטיקה וגם עוד עומק. גם בשבוע הבא נפגש.